בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. יש שנים, הפרשיות מחוברות, אז אין לנו זמן לדבר על כל פרשה בפני עצמה. יש לך רבע שעה, 20 דקות, אתה מוגבל, תדבר, וככה, קצת מזה, קצת מזה. השנה קיבלנו בונוס, ויקהל לבד, פקודי לבד. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים כשירד מן ההר. זה היה למחרת יום הכיפורים. והוא לשון הפעיל, שאינו אוסף אנשים בידיים, אלא הם נאספים על פי דיבורו. זה ויקהל משה. ומיד, פסוק הבא, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, אומר רש"י, ששת ימים הקדים להם אזהרת שבת לציווי מלאכת המשכן. לומר, שאינו דוחה את השבת. זאת אומרת, מלאכת המשכן לא דוחה את השבת. יש כאן שני דברים. דבר ראשון, למה רש"י צריך להגיד לי ויקהל משה שזה היה למחרת יום הכיפורים? מה זה מעניין אותי? וכל פעם שכתוב שמשה אמר להם, כתוב מתי זה היה? זה היה, פה זה היה אחרי שבועות, פה זה היה אחרי סוכות, פה זה היה אחרי יום הכיפורים. כאן, למחרת יום הכיפורים, הקדמה, תדע, היה אחרי יום הכיפורים. ודבר שני, אומר רש"י, הקדים להם אזהרת שבת לציווי מלאכת המשכן, לומר שלא דוחה את השבת. מי אמר שזה לא דוחה את השבת? לעולם אפשר להגיד שהמשכן כן דוחה את השבת. אז למה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש? זה לא בא לדבר בכלל על מלאכת המשכן. הגמרא אומרת בסוף מסכת מגילה, וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל, משה תיקן להם לישראל שיהיו שואלים הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג, אז גם הלכות שבת בשבת. אז יכול להיות שמשה, זה הפסוק הזה נאמר בשבת, זה היה שבת, ואז בגלל שזה היה שבת, אז משה דיבר איתם על הלכות שבת, הלכות שבת בשבת. אז זה לא קשור עכשיו, שמזה שאני אומר לכם קודם את הפסוק על שבת, ורק אחרי זה את מלאכת המשכן, תלמדו, שבת לא דוחה, המשכן לא דוחה שבת. הנה, אני מקדים לכם קודם את השבת. לא, מי אמר? הוא דיבר איתם עכשיו על הלכות שבת, בגלל שהיום זה היה שבת. אבל לא בגלל שהמשכן לא דוחה את השבת. אבל באמת קושייה אחת מתורצת בחברתה. רש"י הקדים שהדיבור הזה היה למחרת יום הכיפורים. למה? בגלל ש... הגמרא אומרת, במסכת ראש השנה, יום הכיפורים לא יחול, לא ביום שישי ולא ביום ראשון. למה? אומרת הגמרא, גזירה משום ירקיה ומשום מתיה. אם יום הכיפורים יחול ביום שישי, אז מת שימות ביום שישי, לא יהיה אפשר לקבור אותו, רק עד מוצאי שבת הוא עלול להסריח. אותו הדבר לא יחול ביום ראשון, כי הירקות שיקטפו למוצאי הצום, הם גם כן יסריחו. יקטפו ירקות ביום שישי, וירצו לאכול אותם במוצאי יום ראשון, שזה מוצאי יום הכיפורים, הירקות יסריחו. אז אומרת הגמרא, לא מתקנים יום הכיפורים, לא ביום שישי ולא ביום ראשון. תמיד זה יחול באמצע השבוע, או ביום שבת. יום הכיפורים יהיה בשבת, אין בעיה. אבל לא בשישי וראשון. עכשיו רש"י אומר, ויקהל משה, זה היה למחרת יום הכיפורים. זאת אומרת, הקהלה הזאת הייתה למחרת יום הכיפורים. אם היא הייתה למחרת יום הכיפורים, אז זאת אומרת, מה היום? לא שבת. לא יכול להיות שהיום זה יום שבת. כי אם היום שבת, אז אתמול היה יום שישי. יום כיפורים לא יכול אף פעם ביום שישי. אז אם משה ביום שני, שלישי, משה מדבר איתך על הלכות שבת, זה לא בגלל שמצווה לדבר על הלכות שבת בשבת, כי היום לא יום שבת. אז למה אתה מדבר איתי עכשיו על שבת ורק אחרי זה אתה מדבר איתי על מלאכת המשכן? מוכרח לומר, בגלל שהמשכן לא דוחה שבת. בגלל שצריך להגיד, קודם כל, שבת, תדע לך ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. אמר דיסקין שואל, שלוש שאלות. למה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה? אי אפשר שיום הכיפורים יכול בשבת? בשבת כן. אבל רש"י אומר שהדיבור היה למחרת יום הכיפורים. אז אם זה היה למחרת יום הכיפורים, אז דיבר איתם ביום ראשון. דיבר איתם ביום ראשון. מה הקשר שאתה מדבר איתם ביום ראשון על הלכות שבת? מתי נדבר? בשלמה, אם זה היה ביום שבת, אז אין לי שאלות. אתה מדבר על הכוונה לפני השבת צריך לדבר, אבל לא אחרי. לא. מה הראיה, אנחנו שאלנו, מה הראיה שהוא מדבר על הלכות שבת
ומזה אני לומד... אחרי השבת כוונה. ומזה אני לומד שהמשכן לא דוחה שבת. יכול להיות שהדיבור הזה של ששת ימים תעשה מלאכה, זה היה בשבת. ובגלל שיש מצווה ללמוד הלכות שבת בשבת, אז משה מדבר איתם עכשיו הלכות שבת. אבל לא בגלל שהמשכן לא דוחה. אז על זה אנחנו אומרים, מוכרח לומר, שהדיבור הזה היה ביום רגיל בשבוע, ולא ביום שבת. כי רש"י אומר שזה היה למחרת יום הכיפורים. אם זה היה למחרת יום הכיפורים, אז אתמול לא היה יכול להיות יום שישי. יום הכיפורים זה לעולם לא יהיה יום שישי. עכשיו, מאריל דיסקין שואל, למה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה? קודם כל, מה זה מעניין אותי על ששת הימים? אתה רוצה להגיד לי שביום שבת יש מצווה לשבות? אז תגיד לי, יום השביעי, שבת שבתון להשם אלוקיך. מה זה מעניין אותי עכשיו ששת הימים? גם הרב חיים הקדוש שואל על זה. אז הרב חיים הקדוש אומר, ששת ימים תעשה, עוד ירמוז, כי לא יקומו ששת ימים במלאכתם, אשר הכינם השם לעשות, אלא אם יום השביעי יהיה לכם קודש. אבל אם לא ישמרו שבת, לא יהיו הששת ימים, כי שבת הוא נפש קיום העולם. אומר הרב חיים הקדוש, תדע לך, אתה רוצה שיהיה לך ברכה במעשה ידיך, אתה רוצה שהעבודה שלך באמת תניב פירות, לא יקומו ששת ימים במלאכתם, אשר הכינם השם לעשות, אלא אם יום השביעי יהיה לכם קודש. אם יום השביעי קודש, אז יהיה לכם ששת ימים. אם יום השביעי לא קודש, תמחק את ששת הימים. אתה יכול לעבוד, אבל הוא עובד והרוח חושפת. לא יהיה לו ברכה במעשה ידיו. וזה אמת, פלא פלאות. סיפר, יש הרבה סיפורים, ממש למכביר. אבל ראיתי שרבי למן, יהו מן, אמר את הלימדים של רב חיים קניאבסקי, אז הוא סיפר, פעם הוא עלה על מונית. אני שכל הסיפורים האלה נהגי מוניות מספרים. יש, כי גם לי יש סיפור על נהג מונית. הוא סיפר שהוא עלה על מונית, ואז הנהג אומר לו, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור. אני פעם הייתי עובד 7 ימים בשבוע. היה לי הרבה חובות, הייתי צריך לסגור מינוסים. הייתי עובד שבוע מלא, מה שנקרא. אומר לפעם, נסעתי ל... הייתי בתל השומר, עושה שם שירות מוניות, אז זה שעת לילה, סתם באמצע השבוע. ואז עלה אליי יהודי שאומר תורה ומצוות, ואמר לו את השם. אז הוא אמר, ותוך כדי שאנחנו נוסעים, אז היהודי הזה פונה אליי ואומר לי, אתה יודע, אתה עובד בחברה שמחללת שבת, החברה הזאת לא שומרת שבת. אז אני מתבכיין לו ואומר לו, תשמע, אני צריך לסגור את המינוס, אני צריך להחזיר חובות, יש לי הוצאות, אין ברירה. אז הוא אמר לו, תשמע, אני רוצה לעשות איתך עסק. אתה מפסיק לעבוד בשבת, ואני מוכן להשלים לך, אתה בסוף החודש תבוא, תגיד לי, כמה היית מרוויח בחודש שעבר, וכמה הפסדת החודש, את ההפרש, אני משלם לך. אבל בתנאי שאתה מבטיח לי שאתה לא עובד בשבת. אז הוא אומר לו, ואיך אתה תדע אם אני באמת או לא? אז הוא אמר לו, אני מסתכל לך בעיניים ואני אגיד לך אם אתה עובד או לא. אם אתה אומר לי שאתה לא עובד, אתה לא עובד, ואני משלם לך את ההפרש. אז הוא אמר, בסדר, לחצנו ידיים, קיבלתי, ומאותו ערב חזרתי הבית עם קבלה, אני לא עובד בשבת. הוא אומר, ונסגר החודש, ואני עושה מאזן חודשי, אני רואה שלא הפסדתי כלום, ולהפך, ההכנסות גדלו. אחרי כמה חודשים, אחרי חצי שנה, הוא אומר, תשמע, זה לא יכול להיות. מה, נופל לי כאן כסף מהשמיים? מאיפה יש עוד? אז הוא אומר, עשיתי בדיקה וראיתי שנכנסים לי עוד הרבה נסיעות במהלך השבוע. עוד נסיעות ועוד נסיעות. זה לא היה. אז הוא אמר לו את השם, אמר לו, תשמע, אני כבר איבדתי את הכתובת של אותו יהודי. אני כבר עברתי חברה לחברה שומרת שבת, אבל אם אתה פוגש פעם את היהודי הזה והזה, תמסור לו בשמי. שלעולם לא הייתי צריך להגיע אליו, כי תמיד ההכנסות היו גדולות יותר ממה שהייתי עובד 7 ימים בשבוע. מה שאתה הפרש? שש, זה כבר הם לא עשו את העלתה. ששת ימים תעשה וביום השביעי יהיה לכם קודש. אם יהיה לכם קודש, ששת ימים תעשה. סיפרתי לכם פעם, נסעתי בשעת בוקר מוקדמת, היה ביפו, הייתי צריך להגיע לשם לאיזה מקום. מונית. במונית. עצרתי מונית ונסעתי, איך שאני עולה, 8:30 בבוקר, אז הנהג אומר לי, תשמע, אל תסתכל עליי ככה, עוד לא הסתכלתי עליו, אומר לי, אל תסתכל עליי. לא, מה? אז הוא מפשיל לי את השרוול, אומר לי, תראה, אתה רואה את הסימנים, הרצועות של התפילין? אני בלי כיפה, אבל אני מניח תפילין כל יום. אמרתי לו, אשריך, יופי. אומר לי, אבל תשמע,
אני הייתי עובד בשבת, בליל שבת אומר לי לעבוד בתל אביב, זה תעריף 2, כמה הכנסות יש, כמה נסיעות, אתה מקבל סכומים גדולים מאוד, מה שבאמצע השבוע אתה לא מקבל. אומר לי, אבל הייתי מקבל סכומים גדולים, באמצע השבוע גם פנצ'רים גדולים, תקלות גדולות, באלפי שקלים. הוא אומר לי, הכנסות גדולות, הוצאות פי 2 גדולות. הפסקתי לעבוד בשבת, אין הוצאות. אין פנצ'רים, אין מכונות כביסה שהתקלקלו, אין. אתה רואה שזה בחוש. ביום השביעי יהיה לכם קודש, אז גם ששת ימים תעשה מלאכה. זה השבת מקור הברכה. שבת זה... זה... הרב מבריסק היה אומר ש... למה ביום הכיפורים, הוא אומר, ביום הכיפורים, אז אנחנו רואים עם ישראל יורדת קדושה לעולם, לא נוסעים ביום הכיפורים, גם אלה הרחוקים ביום הכיפורים הם שומרים. הוא אומר, ובשבת, הלוואי, בעזרת השם, נקווה שיהיה ככה בקרוב. אז הוא אומר, אתה יודע למה? זה אנחנו גם כן, זה גם כן ידנו בזה, למה? הוא אומר, אם בן אדם בשבת, הדליק בטעות את האור. בלי חבל, מתעסק, פטור, יש לו עוד הרבה תרוצים. אם זה ביום הכיפורים, הוא לא יסלח לעצמו. הוא ירוץ לארון הקודש, הוא יבכה, ריבונו של עולם, למה קרה לי ככה ביום הכיפורים? תסלח לי. זאת אומרת, אתה ביום הכיפורים, אתה מקרין, שהיום יום הכיפורים. אצלנו זה מורגש ככה. אם אצלנו זה מורגש ככה, אז גם אלה הרחוקים, הם מושפעים מאיתנו. אם ההרגשה אצלנו תעלה בשבת, שאצלנו השבת היא ערך עליון מקודש, אז ממילא גם ההשפעה תהיה אצלהם. כמו שהמגיד מדובנה היה אומר, משה רבנו אומר לעם ישראל, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מהאימך? כי אם ליראה. אז הגמרא שואלת, אתו יראה, מילתא זוטרתי? מה וכי יראה? זה משהו כזה קטן? יראת שמיים, ליראה את השם? כאילו, מה כבר ביקשתי ממך? רק ליראה את השם. רק, אולי זה רק. רק ליראה את השם. זה כל התורה כולה. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מהאימך? כי אם ליראה. אז אומרת הגמרא, אם לגבי משה, מילתא זוטרתי? כן, לגבי משה, זה דבר קטן. שואל המגיד מדובנה, אבל לא כתוב ואתה משה, מה השם אלוקיך דורש מהאימך? כי אם ליראה. כתוב ואתה ישראל, מה השם אלוקיך דורש מהאימך? הציווי הוא כלפינו, אנחנו. אז אם אתה דורש מאיתנו, אז מה אתה מתרץ לי? כן, לגבי משה, זה דבר קטן. אז רק הוא ברוך. אבל לגבי, זה דבר גדול. אז מה אתה אומר לי? אומר המגיד מדובנה, כשאתה ממלא כוס, ואתה ממלא אותה עד הסוף, כמו הבדלה, אז גם הצלחת מקבלת ממה שנשפך. כי זה מלא על גדותיו, זה נשפך. אז הוא אומר, לגבי משה, מילתא זוטרתא, לגבי זה סמוך. מישהו סמוך למשה רבנו, אז זה דבר קטן. אותו דור המדבר, שהם ראו את משה רבנו, קרן אור פניו, ראו את יראת השמיים שלו. אז לגבי משה, אלה שסמוכים אליו, זה דבר קטן, מה אני מבקש מכם? אתם רואים אותי, אם אתם רואים אותי, את יראת השמיים של משה רבנו, ואתם סמוכים אליי, אז זה לא דבר גדול. יבואו הדורות הבאים, אלה שלא זכו לראות את משה רבנו, ומהם לבקש יראת השמיים, זה באמת דבר גדול. אבל הדור של משה רבנו, זה דבר קטן. כל דבר, כשבן אדם הוא... גולש, העירת שמיים שלו נשפכת החוצה, אז גם אלה שמסביבו היו מוקרנים. אבל אדם שהוא שמח מאוד, אז אי אפשר להיות עצוב במחיצתו. כי הוא תמיד מרומם, הוא תמיד מעלה. אבל אדם שהוא, וכן להפך, אדם שהוא כל הזמן ככה שבור, שבר כלי, אתה לא יכול להיות במחיצתו, כי אתה תרצה לשמוח, אתה תרגיש שאתה... אצלנו השבת צריכה להיות, ואומרים... הבציריס מזידניצ'וב, כמדומני, אמר שאדם שפורס את האדם שפורס את המפה לא יאוחר מחצות היום של יום השישי, אדם שפורס מפה של שבת, אומר סגולה בדוקה שכל המעין בישין של הלחץ של יום שישי יזוזו מהבית שלו. אתה תקבל את השבת ביום השביעי, יהיה לכם קודש. אז הבן ישחי כותב, יהיה לכם, יש את השבת שזה השבת, יום השביעי. יום השביעי, זה היום השביעי בפני עצמו. אתה סופר שישה ימים מראשון עד שישי. קצת הכוכבים של יום שישי, זה כבר כניסת שבת. אבל הוא לא אומר רק יום השביעי, הוא אומר, יהיה לכם. אני מוסיף מהחול על הקודש. אני, התוספת שלי, לכם, משלי אני מוסיף.
וכמה אתה מוסיף, אז הוא אומר, יהיה, מהיום של 24 שעות, תעשה יהיה איזה גימטריה 30. מחצות היום של יום שישי, כבר יש את ההערה של השבת, לפרוס את המפה, תראה שאתה מתכונן כבר לקבל את השבת, וזה סגולה, לקבל את השבת בנחת ובשמחה. מה קשור 30 לחצי, לחצי היום, למה? 24 שעות, ועוד 6 שעות. 24 שעות, פלוס 6 שעות של יום שישי, מחצות היום. עושים בכל עולם הקודם. בסדר, הבנתי. המהר"ל דיסקין, בוא נחזור למהר"ל דיסקין. המהר"ל דיסקין אומר, למה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה? למה אני מזכיר בכלל את הששת ימים תעשה? ולמה תעשה? למה לא כתוב? אתה כבר רוצה להזכיר את ששת הימים, אז תגיד ששת ימים, תעשה מלאכה. וגם, מה זהו ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם? ביום השביעי יהיה לכם קודש. כל העושה במלאכה, יומת. מה אתם מסכים להכניס לי עכשיו שבת שבתון להשם? למה זה נכנס פה עכשיו? אז אומר דבר נפלא. כתוב בזוהר הקדוש שמלאכת המשכן, אמנם כתוב ויעש בצלאל, ויעשו כל חכמי לב ועושה המלאכה. זה נכון, הם עשו. אבל באמת, מעשה המשכן עצמו נעשה על ידי מלאכי השרת. הם עשו, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. זה להיות השדכן, הצינור, שדרכו יעבור כל המלאכה הזאת של מלאכת המשכן, זה היה בצלאל, העולייה בצלאל בן סמך בן חור, והעולייה בן אחי סמך, אלה היו החכמים. אבל באמת המלאכה הייתה נעשית על ידי המלאכים. ככה הוא מביא. אז ממילא הוא אומר, היה מקום לומר, כאן הפסוק מדבר, שמלאכת המשכן לא דוחה שבת. ככה רש"י מביא. היה מקום לומר, טוב, הרי בין כך, כשאני עושה את המלאכה, גם בששת הימים, זה לא אני עושה את המלאכה. המלאכה נעשית מאליה. אז אם המלאכה נעשית מאליה, כי המלאכים עושים את זה, אז אולי גם בשבת יהיה מותר לי לעשות את המלאכה. זה שניים שעשו, השניים שעשו הפטורים. על זה בא הפסוק ואומר, ששת ימים תעשה מלאכה. אפילו שכל השישה ימים המלאכה נעשית מאליה, זה לא אתה עושה, זה המלאכים. אבל הרי ביום השביעי, שבת שבתון להשם. שבת שבתון, גם בשמיים, מלאכי השרת, גם הם שובתים ממלאכה. ממילא, אם אתה תרצה לעשות מלאכה, מלאכת המשכן ביום השבת, זה רק אתה תעשה. זה אתה לבד. וכל העושה במלאכה, יומת. כי זה רק אחד, זה לא שניים שעשו. אתה לא עושה את זה בצירוף המלאכים, אתה עושה את זה לבד. ככה הוא מתארת את שלושת השאלות שלו. אנחנו נמצאים בשבת מברכין אדר. שבת שקלים. הגמרא אומרת, אתה רוצה שיתקיימו נכסיו, ייטע בהם אדר. מי שרוצה שיתקיימו הנכסים שלו. אדר? ייטע בהם אדר. יש כמה פירושים שנאמרו בזה, שנאמר אדיר במרום השם. חודש אדר. מה הרעיון? אנחנו נמצאים אמנם באדר ראשון, אבל מברכים את החודש על אדר שני. והבן איש חי כותב, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, זאת אומרת, המזל מתרומם, המזל מתעלה כבר מזמן המולד. גם אם המולד, לפעמים המולד הוא קודם ראש חודש. גם אם המולד קודם ראש חודש, כבר מזמן שמכריזים שם אדר, אז כבר אנחנו מתרוממים. מזל שלנו עכשיו למעלה. אחד הפירושים שאומרים, הרוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהם אדר, זה אדם שרוצה שיתקיימו הנכסים שלו, אז שיסתכל טוב ויתבונן בכל הניסים הגדולים שנעשו לנו בחודש אדר. והניסים שנעשו בחודש אדר, זה ההשגחה הפרטית שהייתה תמונה בתוך המגילה, לאורך כל הדרך, לאורך כל הנס. אז דיברנו בשנים שעברו, הרבה דברים שנעשו במהלך הנס הזה של המגילה, שרשרת של ניסים, שכל נס אתה רואה איך שהייתה השגחה פרטית לפרטי פרטים, הכל מכוון, ומי שרוצה שיתקיימו נכסיו, מי שרוצה באמת שהנכסים שלו יעבדו, גם הגוף שלו יעבוד טוב וגם הנכסים שלו שיתקיימו, שיכניס חזק לראש את ההשגחה הפרטית שיש בחודש אדר, שהיא מלווה את האדם תמיד, בין אם ירצה בין אם לא ירצה, רק שאם הוא יודע, הוא יודע שככה זה מנוהל, העולם מתנהל בצורה שהכל מכוון מלמעלה ויש כתובת, אז ההסתכלות שלו, הבטא שלו על כל דבר ודבר היא הסתכלות נכונה ובריאה. קראתי לפני... מה זה אדר? אלף דר. יפה מאוד. לפני חודש, בסוף חודש שבט. אתם יודעים שרובם ככולם היו כאן בקבר רחל.
ובכניסה שם, אז יש שם את המחם הגדול, שאנשים באים, מי שרוצה שתהיה חמה, כל שעות היממה יש שם את המחם, אנשים באים ושותים. המחם הזה, בשנים האחרונות הוא נתרם, כי זה מחם אוטומט, לא צריך למנות אותו כל פעם, יש לו חיישנים, ברגע שלוקחים מים, מדי פעם הוא מתמלא מעצמו ומתחמם עד לפני כן. אז מישהו תרם שם, היה שלושה מחמים קטנים, שכל פעם היה צריך לחמם אותם, ככה כמו מחם כזה, אבל קצת יותר גדול, אבל כשהוא מתרוקד, צריך לחמם. צריך להכניס מים, למלות ולחמם, ובכלל על זה הדרך. חודש שעבר, בכף ג' שבט, לפני חודש, בדיוק לפני חודש, כף ג' שבט, המחם הגדול, קרה לו משהו, התקלקל, לא יודע מה קרה, ואז זה שאחראי שם, אני מכיר אותו, אז הוא צלצל לבן אדם שזה אמר אותו, בסדר, תבוא, תביא לי את המחם, נראה מה התקלה שלו, כמה זמן צריך להיות אצלי, או יום, או יומיים, או שבוע, או חודש, עד שנעשה לו ניתוח שם, ונראה מה התקלה שלו. טוב, הוציא את המחם הישן, הביא אחד המחמים הישנים מהמחסן שם, הביא אותו, מילא אותו, לקח את זה לבן אדם, אמר, טוב, רק תזדרז, תראה, הרבה אנשים מגיעים, צריך כל פעם למלות פה, והוא שם אוטומט, תזדרז עם זה. אבל הוא בסדר, נראה כמה זמן. זה היה שם בכף ד' שבט, המחם הישן בכף ד' שבט. יום בכף ד' מסתיים היום, מצלצל אליו הטכנאי, אומר לו, תשמע, אני לא יודע מה התקלה, זה היה פה איזה משהו קטן שיכלתם לבד לסדר אותו, אבל זה מוכן, אני סידרתי את זה, אתם יכולים לבוא לקחת את זה. הוא שמח מאוד, הוא חשב שהוא כבר השקף פה כמה שבועות, והצטרכו כל פעם למלות, הביא את המחם, הוציא את המחם הישן, כשהוא הוציא אותו והפך אותו, אז הוא רואה למטה איזה משהו שהיה מודבק, נתרם לעילוי נשמת, אישה מסוימת, כתוב את השם, היא נפטרה בלי בנים, בתאריך כ"ד שבט, והפלא ופלא, היא נפטרה בלי בנים. נו, מי יעשה לה יורצייט? מי יאמר ברכות לעילוי נשמתה? אז מסובב כל הסיבות סיבב, שהמחם הגדול התקלקל היום, והוא חשב שזה יהיה תקלה של חודש, ומבין שלושת המחמים שהוא יוצא מהמחסן, אז הוא הוציא דווקא את המחם הזה שאותה אישה תרמה, שזה נתרם לעילוי נשמתה, ורק אחרי יום, זהו, אחרי יום הוא כבר פעל את הפעולה שלו, כבר בלכו לעילוי נשמתה, עכשיו אתה יכול להחזיר את המחם הזה, והכל יבוא על מקומו בשלום. זה הרוצה שיתקיימו נכסיו איתה עדה, תראה איך העולם מתנהל, איזה השגחות, איזה דברים שהם... מי חשב על כזה דבר? זה רק דבר שאדם חי את האמונה הזאת ויודע שהכל לפרטים ופרטי פרטים. אז באמת, המזל של כל עם ישראל, מי שמתבונן בזה, מתרומם למעלה, גבוה מעל גבוה. כמו שהגמרא אומרת, בני חייהו מזונה לאו בזכותת אלי מילתא, אלא במזלת אלי מילתא. עכשיו המזל של כולם גבוה, מעל גבוה. נזכה בעזרת השם לבני חייה מזונה, בנחת, בשלווה. נזכה בעזרת השם עוד השנה לאכול מהזבחים, מהפסחים, כבר צריך להתכונן, לאכול לקנות כבשים, לכנות, יבוא מלך המשיח, יזה על כולם אפר פרה אדומה, נזכה בעזרת השם לישועה הקרובה, לגאולה הקרובה, בברכה בימינו, אמן.